כמה שנדבר זה אפס, אפס קצהו, אבל קצת לגוע בדמות אותה הוד זו, מרן, אור, שבעת הימים, אור הזוהר, שאורו זוהר מלפני כ-2,000 שנה ועד ימינו. וזה מפליא לראות את גדלותו של רשב"י, שכבר קרוב ל-2,000 שנה, האור שלו זוהר ומאיר, האור שלו זוהר ומאיר, כמה אלפים אלפים של יהודים מכל הארץ ומן העולם באים ביום ההילולה שלו, להשתתח על קברו ולשיר ולשמוח ביום ההילולה שלו. זה כבודה של תורה, זו מעלתה של תורה. אורך ימים בימינה ובשמאלה עושר וכבוד, זה הכבוד האמיתי, כבוד לנצח, כבוד בעולם הזה, כבוד בעולם הבא. זה כבודה של תורה. קצת נדבר ממעלותיו של רבי שמעון, וניקח מזה משהו לעצמנו, מהאישיות שלו, ממעלותיו, ממעשיו, מהנהגותיו, מזכותו הגדולה, וכשנדבר במעלותיו גם, נתברך גם בעזרת השם, בברכת זכותו. למה קראו לו רבי שמעון, בשם שמעון? מי הייתה אמו של רבי שמעון? אביו אנחנו יודעים, רבי שמעון בר יוחאי. אבא שלו זה יוחאי, אבל מי זאת הייתה אימא שלו? ולמה קראו לו שמעון ולא שם אחר? ישנו ספר שנקרא נחלת אבות, והוא מביא את המעשה של הולדתו של רבי שמעון. לדעת שיוחאי אביו של רבי שמעון היה נשוי לשרה. יוחאי היה משבט יהודה, ושרה, אשתו, היא הייתה מצאצאיו של הלל הזקן. מזר הנשיאים. הייתה אישה מיוחסת, אישה מיוחדת, אישה צדקת, אם היא זכתה לבן כמו רבי שמעון, אשרי יולדתך, אז בוודאי שהייתה מיוחדת במינו. והיא הייתה נשואה ליוחאי שנים, ולא זכתה לזרע של קיימה. ואישה שלא זוכה להביא זרע של קיימה לעולם, חייה אינם חיים. איפה רואים זאת? מרחל אמנו. מה אמרה רחל אמנו ליעקב? הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי. כלומר, בלי ילדים מה שווה חיים? בלי ילדים אין לי חיים. ואם אין, מתה אנוכי. כל המשמעות של החיים של אישה, שהיא זוכה להביא זרע של קיימה בעולם. ולכן מי שאין לו ילדים, חייו אינם חיים. יוחאי היה נשוי שנים לשרה. והיא לא זכתה לזרע שקיימה, ולא נפקדה. לאחר שנים, כנראה הגיע מצב שיוחאי אסור לו להישאר בצורה כזאת ללא ילדים. יש מצווה, פרו ורבו. אז מה הפתרון? לגרש את אשתו, עם כל הצער שכרוך בזה, ולשאת אישה אחרת שיכולה להביא ולד. שרה בכתה המון, הצטערה המון, התחננה לשם, כל השנים, כל תפילותיה, לזכות לזרע של קיימה. אבל לא זכתה. ועכשיו שהבינה שעברו שנים, שכנראה בעלה יצטרך להתגרש ממנה, וישא אישה אחרת, התעצמה בחייתה, וצערה וכאבה, והתחננה לשם, שאפילו לא מגיע לה, לפני משורת הדין, שתזכה לברכת השם. ולהיפקד בבן או בת, מה שישם ייתן. זה היה ערב ראש השנה. והנה יוחאי ישן. והוא חולם חלום. ובחלום שלו הוא נמצא בגן גדול מאוד. ובגן הזה ישנם עצים, הרבה מאוד עצים. ישנם עצים שהם מלאי עלים, מלאי פירות. וישנם עצים שהם שדופים, נמצאים בשלכת, אין בהם עלה אחד, רק עצים יבשים. והוא עומד תמה לראות מה זה הגן הזה בחלום שלו, והוא רואה פתאום אדם נראה כמלאך, פניו מאירות כמלאך, עוטה הוד וכבוד, והולך עם כד של מים בידו, ומסתובב בנות העצים, עובר ליד עץ ועוד עץ. וכשהוא רואה עץ שדוף,
שאין בו כלום, יש עצים שהוא מדלג עליהם. אבל יש עץ שהוא שופך לו מים מהקד שבידו, והמים האלה עוטפים את העץ, ומתברכים המים, ומשקים את העץ, והעץ מתחיל פתאום להצמיח עלים בצורה מפליאה, ולהוציא פירות. ולהוציא פירות. ועומד יוחאי בחלום שלו, שהוא עומד ליד עץ גדול, יבש, נשען עליו, והוא רואה את הזקן הזה מסתובב בין העצים. ופתאום הוא הגיע לעץ שעומד עליו יוחאי, נשען עליו. והוא לא משקה אותו מהקד שבידו, אלא הוציא איזה מחיקו, כלי קטן, צלוחית קטנה, ושפך את המים שהיו בצלוחית הקטנה הזאת, שפך אותם על העץ היבש שנשען עליו יוחאי, והראה איזה פלא, תוך דקות ספורות, כל העץ כולו התמלא בעלים, ויצאו פירות מדהימים וגדולים. ויקץ משנתו. זה היה ראש השנה. איזה חלום. מיד הוא אומר לשרה אשתו, שמעינה את החלום שחלמתי. סיפר לה את כל החלום. אמרה לו, רבי יוחאי, מה פתרון החלום? חלום מעניין. ומה הפתרון שלו? מה זה בא להביע החלום הזה? אתם יודעים שחלום, לא תמיד חלום זה דברי הבל. הרבה פעמים חלום זה גילוי שמימי, שמגלים לאדם אם יש לו זכות, מגלים לו על ידי חלום. ולכן ישנו פרק שלם במסכת הברכות, שמדבר על כל העניין של החלומות, איך להתייחס אליהם, ואיך לפתור אותם, איך להבין אותם. כמובן, יש כללים שחלומות יכולים להיות חלומות שווא. אם אדם, למשל, חשב כל היום על דבר מסוים וחלם את זה בלילה, זה דברים בטלים, כי כל היום חשב על זה, לכן הוא חלם. אין אדם חולם בלילה למרורי ליבו, מה שהוא חלם, חשב כל היום. או אם הוא אכל אוכל משונה, ככה מביא בשבות התשבץ, אם הוא אכל אוכל משונה באותו לילה לפני שישן, מה שהוא לא רגיל לאכול כל לילה, והלך לישון, אז לפעמים ההבל שעולה מהצטומקה על הראש, זה גורם לכל מיני הזיות וחלומות, וגם כן לא להתייחס. אותו דבר, גם חלום שחלמו אותו בתחילת הלילה, לא להתייחס. רק חלום שחלמו אותו לפנות בוקר. ואצל אדם שיהיה החלום שלו אומר דורשני, זה אם הוא לא אכל אוכל משונה, אם הוא לא חשב על זה כל היום, ואם פתרונו היה, החלום הזה היה לפנות בוקר. ואצל יוחאי, כל הסיבות האלה היו מוצדקות. והוא חלם את החלום. וכשהתעורר מהחלום, בפה שלו היה פסוק, הם הבנים שמחה, הללויה. הם הבנים שמחה, הללויה. זה הפסוק שהוא התעורר איתו. אז הוא אמר לאשתו, תראי מה אני חושב, מה פתרון החלום. ראש השנה עכשיו. בראש השנה גוזרים על האדם, לא רק כמה כסף ירוויח, יחיה, בריאות, הכל, גם גוזרים על האדם זרע של קיימה. והשם פקד את שרה. מתי פקד את שרה? בראש השנה. חנה נפקדה בראש השנה. ותתפלל חנה ותאמר, עלה צלבי בשם, נפקדה בראש השנה. בראש השנה חלם יוחאי את חלום, את החלום המיוחד הזה. ומה הוא חולם? וזה הוא פותר לה. שאני נמצא בגן שבו נותנים ילדים נשמות להוריד לעולם מי זוכה ומי לא זכה. העצים שיש להם פירות ומלבלבים, אלה נשים שזכו לקבל הריון ונפקדו. ואותו אחד, זקן שמסתובב ביער הנפלא הזה, זהו המלאך הממונה, לקבל הוראות משמיים, מאת השם יתברך, מי יזכה לזרע שקיימה. והוא מסתובב בין העצים הנמצאים בשלכת, אותם נשים עקרות שעדיין לא זכו להיפקד בזרע שקיימה, ולפי גזירת השם, משקה אותם. ואז הן מתברכות בזרע שקיימה. כל אישה בהיריון, השנה הזו, השם ברך אותם בראש השנה להיפקד
בזרע של קיימא. כל אישה הרה שתראו אותה מסתובבת ויש לה עובר במאיה, תדעו לכם, בראש השנה הזה, או תלוי באיזה חודש היא נמצאת, או זה בראש שנה שעבר, כן? עד שזה עם 9 חודשים. בראש השנה נגזר. בראש השנה נגזר. המלאך הממונה משקה את העץ שלה. אמר לה, ואני נשענתי על עץ יבש, ופחדתי שהמלאך יעבור וידלג על העץ שלי. אבל הוא לא דילג עליו. בא לעץ שלי והשקע גם אותו. והעץ שלי גם כן צמח ולבלה והוציא פירות נפלאים. אני חושב, שרה, שהתבשרנו בבשורה שנזכה לזרע של קיימא. ולכן התעוררתי בפסוק, אם הבנים, שמחה, הייתה מאושרת שרה. הייתה נרגשת מאוד. אבל היא שאלה אותו, למה בעלי היקר, כל העצים, המלאך השקע אותם מהקד הרגיל שלו. ורק את העץ שלי, הוא השקע אותי מהצלוחית שהוציא מחיקו, ושפך עליי את המים האלה מהצלוחית הזאת. מה יש בצלוחית הזאת, הקד הקטן שהוציא מחיקו? במה שונה אני משאר כל הנשים מעקרות שנפקדו בזרע שקיימה? אמר לה, אני לא יודע. באמת שאלה גדולה. אני אשאל את מורנו ורבנו, רבי עקיבא, גדול הדור, אני אשאל אותו לשאלה הזו. הלך יוחאי לרבי עקיבא, אמר לו, מורי ורבי, עטר את ראשנו, חלום חלמתי, וזה פתרונו לפי דעתי. מה כבודו אומר? אמר לו, אמת ויציב, זה פתרונו של החלום. התברכת בזרע שקיימה, והשנה שרה, שרה כעת חיה ולשרה בן. אמר לו, מורי ורבי, מה היה העניין והסיבה שאת העץ שלי המלאך הוציא צלוחית מחיקו והשקע את העץ שלי? למה לא בקד הרגיל שהשקע את כל העצים? אמר לו רבי עקיבא, תשמע טוב, שרה אשתך באמת עקרה והיא לא זכתה לזרע שקיימה, וגם כנראה לא הייתה אמורה לזכות לזרע שקיימה. אבל מה לעשות שהדמעות שלה הרעישו שמיים, והיא בכתה ובכתה ובכתה ללא הפסקה כל השנים האלה. התעצמה בבחייתה ובתפילתה, שאפילו שלא הייתה ראויה להביא זרע שקיימה, שום דבר לא עומד בפני תפילה. שום דבר לא עומד בפני דמעות. והדמעות שלה לא הלכו לריק. ישנו כלי שכל דמעה שהוריד השרה, השם בשמיים שמר את הדמעות שלה. וזהו הכלי שהוציא המלאך מחיקו, זה כלי מלא בדמעות של שרה. ועם הדמעות הוא ישקע את העץ, ובדמעות הללו יוולד לך הבן. אגב, אני חשבתי כשקראתי את המעשה הזה בספר נחלת אבות, שאלתי את עצמי, הכלי הזה של הדמעות הוא לא התמלא משנה אחת, נכון? התמלא מהרבה דמעות של הרבה שנים שהיא בכתה. אז למה השנה שעברה הכלי הזה לא גרם לכך שהיא תזכה לזרע שקיימה? הרי היה מספיק דמעות, לא? אז דמעות של שנה שעברה, דמעות של לפני שנה, דמעות של לפני 3 שנים, מספיק דמעות יש. לפעמים זקוקים לדמעה אחת בשביל לבטל גזרות. הכלי מלא דמעות, אבל חסרה דמעה אחת. ולפעמים דמעה אחת יכולה לבטל גזרה. גם בית המקדש, בעזרת השם, ייבנה, במהרה. אבל צריך את הדמעות של עם ישראל, שנבכה אל השם יתברך. מתי בית המקדש ייבנה? עד מתי חרב? עד מתי אנחנו בגלות? עד מתי שועלים ילכו בו? צריך דמעות שלנו. ויש כלי שמתמלא בדמעות. וכאשר הוא יתמלא לגמרי, זה הזמן הגאולה. לפעמים חסר דמעה אחת.
אשרי מי שיזכה שהדמעה האחת הזאת של צער חורבן בית מקדש תהיה דמעה שלו. דמעה אחת. ועם הדמעה האחת הזאת, בשביל שתתבטל גזירת החורבן, גזירת הגלות, מי יזכה והדמעה הזאת תהיה דמעה שלי על חורבן הבית ועל צער הגלות, שהיא תבטל את החורבן והגלות של עם ישראל. לא סתם הרבה מצדיקים והגדולים עושים תיקון חצות ובוכים על חורבן בית המקדש. כל לילה, כל לילה, בוכים ובוכים, מתחננים לשם, אנא בני בית מקדשנו. צריך את הדמעות האלה, שימלאו את הכלי של צערם של ישראל על חורבן בית המקדש וגלות השכינה, וזה מתבטל. גם שרה בכתה, שרה אמו של רבי שמעון, בכתה ובכתה, אבל הכלי לא התמלא. הייתה זקוקה לעוד דמעה אחת. כשהדמעה האחרונה הזו נפלה, נתבטלה הגזרה, חלם יוחאי את חלומו. אמר לו רבי עקיבא, זה פתרונו, ואכן לא עבר זמן, נפקדה שרה, והרתה. הרתה ועובר, אך איזה עובר. כתוב, נעשה אדם, נאמר בעבורך, בר יוחאי. מה שאמר לקדוש ברוך הוא, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, מי זה האדם המובחר הזה שראוי שיברא כל העולם עליו ויאמרו עליו שעליו הקדוש ברוך הוא אמר נעשה אדם נאמר בעבורך כמו רבי שמעון בר יוחאי. זכתה שרה להרות ברבי שמעון. כשנולד זה הקטן, איך היא קראה לו? שמעון. שמע השם תפילתי וקיבל את דמעותיי וזכיתי שנולד לי בן. ואותו שמעון הקטן גדל וגדל, גדל והתעצם. בסופו של דבר היו לו כמה רבנים, אבל רבו המובהק היה רבי עקיבא. אותו רבי עקיבא שפתר את החלום ליוחאי, אותו רבי עקיבא היה מורו ורבו של רבי שמעון. ורבי שמעון שמוזכר בתלמוד סתם כרבי שמעון, זה רבי שמעון בר יוחאי. אבל רבי שמעון היה לו חבורה, הוא היה בדור של חבורה של תלמידי חכמים שהעמידו תורה בישראל, וכולם תלמידיו של רבי עקיבא. היה רבי שמעון, היה רבי יהודה ברבי אלעאי, היה רבי יוסי, היה רבי מאיר בעל הנס, איזה חבורה, חבורה של מלאכים, כולם תלמידים של רבי עקיבא. ופעם אחת הלכו רבי שמעון, מספר את הגמרא במסכת השבת, מעניין, אתם יודעים בזה דף? דף למד ג' לג. ודף לג במסכת שבת. מובן המעשה של רבי שמעון בר יוחאי. זה לא, אין דבר, אין מקרה. רק מהשם. תראינו גמרא שבת דף למד ג'. אומרת הגמרא, מעשה של רבי שמעון ורבי יוסי ורבי יהודה היו מהלכים. וראו את מה שעשו הרומאים בארץ. עשו גשרים, בנו בתי מרחץ, עשו דברים יפים. אמר רבי יהודה, כמה נעים מעשיה של אומה זאת, הרומאים האלה, כמו שאנחנו אומרים על מכונת כביסה. מכונת כביסה זה עשו אותה הגרמנים ממה שמם. זה הגרמנים, אבל אתה משתמש בה, זה הגרמנים ממה שמם. או מכונית פולקסווגן, אתה נוסע בה, מכונית, זה מכונית חזקה, הגרמנים מייצרים ממה שמם, מייצרים דברים טובים. אתה מקלל אותם ומשתמש במכונית שלהם. מקלל אותם ואתה משתמש במכונת כביסה שלהם. בסדר. אז אמר רבי יהודה, אמר, הרומאים האלה עשו דברים טובים. עשו קשרים, עשו בתי מרחץ. פרגן, שיבח. רבי יוסי שתק. צריכים באמת להבין לעומק. אני, כעת, זה לא הנושא של השיחה, אבל בהזדמנות צריך ללמוד את זה. מה המטרת השבח שרבי יהודה משבח אותם? מה העניין בזה? רבי יוסי שתק. הוא הסכים, לא הסכים, שתק. ורבי שמעון התקיף. מה היה פה הוויכוח? מה מהות הוויכוח? זה נושא ושיחה בפני עצמה, וזה לא המקום. אבל אני אומר את הדברים כפשוטה, מה שאומרת הגמרא. רבי יהודה שיבח אותה הרומאים על מה שעשו. רבי יוסי שתק. רבי שמעון אמר, מה? הכל אינטרסנטים. בנו קשרים ליטול מיסים. בנו בתי מרחץ לעדן את עצמם. כל מה שעשו, לטובתם, להנאתם. הדברים הגיעו
לשלטונות, מה שדיברו ביניהם, ושמעו מזה שרבי יהודה שיבח, נתנו לו תואר לרבי יהודה, ראש המדברים בכל מקום, קיבל הסמכה, תקן, תקן מהממשל, תקן מהממשל הרומאי, משרה, ראש המדברים בכל מקום. רבי יוסי ששתק ולא דיבר לא לטוב ולא לרע, יצא לגלות, אמרו לו, ילך לציפורי. זה רבי שמעון בר יוחאי, שדיבר בגנותם של הרומאים, יהרג. טוב, רבי שמעון שמע זאת, שיצא הגזרה, מת המלוכה להרוג אותו. כי רבי שמעון היה איש אמת, ואצלו התקיפות שלו הייתה תקיפות מיוחדת. וכשהוא חשב משהו, הוא גם אמר, אבל מצד שני יש פה גזרה של המלכות. רבי שמעון היה צריך לברוח על מנת שהמלכות לא תתפוס אותו. בתחילה הוא רוצה ללכת לאיזה בית כנסת, בית מדרש, אבל אחר מכן כשתקפה גזרת המלכות לחפש אותו, הוא אמר לו כדי להתחבות כאן בבית מדרש, כיוון שאשתי יודעת איפה אני נמצא, ויתפסו אותה, ויצערו אותה, שתאמר איפה הוא נמצא, ואז היא לא תוכל לו להגיד, ואז יתפסו אותו. אמר, אני גם לאשתי לא צריך לומר שום דבר, אני בורח. לאן הוא ברח? למערה בפקיעין. שם זה המסורת אומרת, וזה ככה מוחזק מקובל בידינו, שהמערה בפקיעין, שם זה המקום שאוכבה רבי שמעון בר יוחאי בתוך מערה. אוכבה בתוך מערה, כן? הוא לא הלך לבד. את מי הוא לקח איתו? את רבי אלעזר בנו. למה לקח את רבי אלעזר? מה הסיבה? יש לו ישיבה שם איפה שהוא נמצא. למה לקחת אותו איתו למערה? בפרט היום ששולחים תלמיד לישיבה, מחפשים פנימיה עם חדר טוב, מקלחת צמודה, מיטה, מזגן בחדר. מה אתה לוקח איתך את אלעזר שלך? איזה ישיבה? אתה שם אותו באיזה מערה בפקיעין, וזה לא היה פשוט להיות במערה הזו. ממה התפרנסו? אומרת הגמרא, נעשה להם נס, וצמח להם ליד המערה עץ חרובים. ואכלו מהחרובים. חרובים זה מתעכל לאט לאט, וסובעים איתו מהר, אוכלים כמה חרובים וסבעים. מים, נפקע מעיין שם. ועד היום בפקיעין מי שילך ויראה, יש שם עץ חרוב ענק בפתח המערה, ויש את המעיין המפורסם שם, וגם הדרוזים שגרים שם בפקיעין, כן, עד היום יש להם את המעיין ברחבה שלהם, זה המעיין מהמערה של רבי שמעון. ויש שם בית כנסת, שם בית כנסת עתיק מאוד, שם בציפורי. לא בציפורי, בפקיעין. אז רבי שמעון נס ולקח איתו את אלעזר הבן. למה? למה לא שלח אותו לישיבה? הרי עליו לא הייתה גזרה לחיות בתוך צער למערה, ואיך הם היו, הבגדים שלהם, יכלו לשים אותם, צריכים להתפלל. היו מורידים אותם ונתמנים בתוך החול של המערה, כדי שיוכלו ללמוד, וכל פעם שרצו להתפלל, נערו מעל עצמם את החול, שמו עליהם את בגדיהם, כדי שיוכלו להתפלל, וככה. היה צער גדול במערה. למה רבי אלעזר צריך לסבול? שישלח אותו לישיבה. תשובה. חינוך של ילד לא מפקירים. רבי שמעון אמר, אני הולך למערה, אלך למערה, לא משאיר את הילד שלי בבית לבד. יש לו ישיבה, יש רבנים שלמדו אותו, לא סומך על אף אחד. אם אני לא אראה את הבן שלי, בשום פנים ואופן. לא מפקירים חינוך של ילד. לקח איתו את אלעזר בנו. צמוד אליי. אין תנאים כל כך במערה שם? מה לעשות? הנצח של האדם זה הבן שלו. כל אחד צריך לדעת. הנצח שלך זה לא הווילה, זה לא המכונית, זה לא החסכונות בבנק, שום דבר. הכל הבל וריק, הכל שטויות. הנצח של האדם זה לא כל מה שאדם מוסר נפשו כאן בעולם הזה. יש כאלה מבוקר ועד לילה נלחמים להשיג עוד 100 שקל. עוד איזה ספרה בחשבון הבנק. אבל זה לא נצח. כי ברגע ששם מרחם, צו 8, צריך להחזיר ציוד, שלום, ביי, הכל פה. הכל נשאר פה. הקרקעות, הבתים, הנכסים, הבתים, הווילות, המכוניות, הכל פה.
לא קברו אף אדם ממרצדס, בשום בית עלמין בארץ. שום בית עלמין. היה זה מיליונר אחד, שהשאיר צבא לבנים שלו. וכשהבנים שלו קיבלו את הירושה של אבא שלהם, קיבלו מיליונים ירושה, איזה צבא לא יקיימו? מה שאבא שלהם מבקש שעשו. פתחו את הצבא, אמר להם, זה המעטפה, תפתחו אותה מיד לפני הקבורה. והמעטפה השנייה, אחרי הקבורה. טוב, פתחו מעטפה א', כתוב שם בני יקרים, הורשתי לכם מיליונים רבים, נכסים, בתים, קרקעות, הכל קיבלתם מתנה ממני. רק בקשה אחת אני מבקש מכם. כל חיי סבלתי מרמטיזם. ואני, יש לי בעיה מאוד קשה לישון עם רגליים בלי גרביים. אני מבקש שאתם קוברים אותי, תדברו עם החברה קדישה, שישימו לי גרביים. גרביים. זה מה שביקש אבא. מה ביקש? גרביים, אין בעיה, גרביים. נביא לו גרביים, משהו, משהו. הלכו, קנו גרביים, מותג, משהו מיוחד. באו לחברה קדישה, שלום עליכם. כן. אבא שלנו שיר צוואה, לקבור אותו עם גרביים. מה? הוא ביקש לקבור אותו עם גרביים. הוא סבל מרימטיזם, קר לו ברגליים, הוא רוצה גרביים. כן, אבל עכשיו הוא כבר נפטר. צבא. כן, אבל בהלכה המובא שלא קוברים בן אדם עם בגדים. קוברים בן אדם רק עם תכריכים, אבל לא גרביים. אמרו לו לה, הוא אחראי לחברה קדישה, כמה זה עולה? $2,000, $3,000, $4,000? בואו נסגור סיפור, נו, שימו לו גרביים. אמר להם, אמרו לו, זה לא יעזור, אם לא נוהגים לא, ולא עושים, לא עושים. זה לא קשור פה לא ל-$2,000 ולא ל-$10,000. אמרו, אנחנו נשאל את הרב הראשי. תשאלו, בבקשה, מה שהרב יגיד. נגשו לרב. הרב האחראי הממונה על כל ענייני קבורה בארץ ישראל. אמרו לו, כבוד הרב, האבא השאיר צוואה לקבור אותו עם גרביים. אמר להם הרב, אי אפשר, מצטערים. על פי ההלכה, לא קוברים את המת עם גרביים לרגליו. כלום. מה יעשו? באו ללוויה, שמו את האבא בלי גרביים, והבנים בחו ואמרו לו, אבא, מחילה, סליחה וכפרה, מחילה. מחילה, לא יכולנו לשים לך גרביים, כי זה נגד ההלכה, חברה קדישה לא מסכימה, שאלנו את הרב, הרב אמר לא לשים, אז לא שמו לך גרביים, כי זה נמנע ממיתנו. קבעו אותו. חזרו הביתה לשבת שבעה, פתחו את המעטפה השנייה. אמר להם, נפתוח את זה מיד אחרי הלוויה. בניי היקרים, נו, מה אמרתי לכם? לא קברתם אותי בסוף עם גרביים. ידעתי. רק רציתי שתדעו דבר אחד. היה לי מיליונים, בתים, קרקעות, נכסים, חסכונות וכספים. אבל כשהלכתי, גם גרביים לרגליים שלי לא היו לי. שתבינו ותדעו. אדם לא לוקח כלום מהעולם הזה. שום דבר. אפס. הנצח של האדם, האחרית של האדם אל הילדים שלו. הנרות הללו קודש הם, ואין לנו רשות להשתמש בהם. ילדים אלה נרות קודש. צריך לשמור עליהם. צריך להטיב את הנרות ולהאיר ולהדליק אותם. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. המנורה זה התורה הקדושה. צריך לחנך את הילדים אל מול פני המנורה ולראות שהילדים זה כמו אורות. כל אחד הוא אור בפני עצמו. וזה הנצח שלו לעולמי עד. זה ידע רבי שמעון. אני לא משאיר את הבן שלי. יש עלי גזרה? אני צריך לברוח. יחד עם הבן ביחד. במערה להתחבות? גם הוא יהיה במערה. צריך לאכול חרובים, לא חביתה ולא שקשוקה. אז יאכל חרובים. שותה מים, טעם החיים. מה לעשות? שותים מים. מסתפק במועט. אבל תורה, צריך למסור עליה את הנפש. כמה שנים היו במערה? 12 שנה. עד שמת הקיסר. אבל ב-12 שנה של ההסתגרות, של ההתבודדות, של רבי שמעון,
ולמד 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 תורה בקדושה, בפרישות, בחסידות. והיה לו שם גילוי אליהו הנביא, ולמד תורה וסודותיה ופנימיותה של תורה. הגיע רבי שמעון לדרגות נעלות שאין כדוגמתן. לקדושה וחסידות והתרוממות, שעליו נאמר, נעשה אדם נאמר בעבורך בר יוחאי. ואז אחרי 12 שנה, מת הקיסר, התבטלו גזרותיו, בא אליהו למערה ובישר להם שהגזרה התבטלה, ורבי שמעון יכול לחזור הביתה. כן? בישר להם, גמרנו, יכולים לחזור הביתה. יוצא רבי שמעון ורבי אלעזר, חוזרים חזרה הביתה. 12 שנה, היו מחוברים במערה שם. פתאום הם רואים, אחרי 12 שנה בתוך מערה, לא ראו אדם 12 שנה, לא ראו שום כלום, שום חבורה, רק עסקו בתורת השם ללא הפסקה, בקדושה ותארה, היו בעולמות עליונים, וראו מה זה נקרא תורה, מה זה נקרא משמעות של תורה. כשיצאו החוצה וראו בני אדם חורשים את האדמה וזורעים ולא עוסקים בתורה, כאב להם עד מוות. אמרו, איך יכול להיות עוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה? עוזבים תורה שזה חיי עולם נטע בתוכנו ומתעסקים בחרישה וזריעה? מי שאמור לחרוש ולזרוע זה הגויים. הם יחרישו, הם יזרעו, הם יגדלו עבורנו. הקדוש ברוך הוא זנו פרנס לכל. מעולם לא ראיתי אריה סבל ולא שועל חנווני. והשועל חי והאריה חי, ועוד איך הוא חי, יש לו בשר וצלעות, אין בעיה, אוכל בשפע. ראיתם פעם פיל מורעב מקבץ נדבות? ראיתם פעם איזה פיל מקבץ נדבות? או מחפש גמח? או איזה דוב שהולך בשטיבלך ומחפש ככה צדוקה? עם קופה? לא. אתם יודעים כמה דגים אוכל דוב? ודוב לא אוכל סתם דגים, אוכל סלמון. ולא סלמון סיני. סלמון אורגינל, נורווגי, לא צבעו אותו בצבע טמבור. מי מספק לו את זה? איפה הוא עובד הדוב? באיזה מחלקה? בגינון, בעירייה, בתברואה, מחלק מפני השפעה? לא, אין לה עבודה. מובטל. אבל הוא אוכל טונות של דגים. חינם. ולא סתם, דג טרי מהים. והאריה אוכל כבשים ועיזים ותיישים, לא חסר לו. כל, בורא עולם מזמן לו הכל. אפילו לוויתן שבים פותח את הפה ונכנסים שם גלים של דגים בתוך הפה שלו. בורא עולם מסדר לו מה שהוא צריך. גם עם ישראל, פרנסתם הייתה צריכה להיות מסודרת. יש לנו חיי עולם, עוסקים בחרישה וזריעה, תנו לגויים שיעבדו. שהם יחרישו, הם יזרעו, הם יגדלו חיטה ותבואה, ויביאו לנו את זה. כאב להם, היו נותנים עיניהם מרוב כפידה שרבי שמעון ורבי אלעזר, הכל היה עולה באש. יצאה בת קול מן השמיים, אמרה להם להחריב עולמי יצאתם? מה לעשות, העולם ככה מתנהג? אי אפשר לשנות סדרי בראשית. חזרו למערה. חזרו למערה עוד 12 חודש. עוד 12 חודש. אתם יודעים שמי שעשה עבירה, דינו בשמיים בגיהינם 12 חודש. אז אומר, גם אנחנו נגזור על עצמנו 12 חודש במערה שוב. אז כמה שנים היו במערה? 13 שנה. יצאו מהמערה. ואז כשהגיעו החוצה, עוד הפעם ראו, ערב שבת זה היה, ראו יהודי זקן, רץ ממהר לקראת שבת עם שתי עלי הדס. אמרו לו, מחילה, בוא, כבודו, בשביל מה אתה צריך את ההדסים האלה? אמר להם, ההדסים האלה לכבוד שבת, שאני אברך עליהם מעצה בסמים. אבל למה שתיים? למה שתיים? אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. שמור וזכור בדיבור אחד. אמר לו רבי שמעון לרבי אלעזר בנו, בני, אל תקפיד עליהם. תראה, חביבים עליהם המצוות. הוא רץ, מביא שתי הדסים, זכור, שמור, לחיבור המצוות.
כך רבי שמעון חזר, חמיב של רבי שמעון היה רבי פנחס בן יאיר. התלמוד מלא על רבי פנחס בן יאיר, איזה כוח, איזה עוצמה היה רבי פנחס בן יאיר. רבי פנחס בן יאיר, חסידת קדישו פרישה, היה מגדולי התנאים. רבי פנחס בן יאיר, הגמרא במסכת חולין מספרת שפעם אחת הוא רצה לעבור נהר, שקראו לנהר הזה גינאי, והנהר היה זועף. תראו מה זה כוחו של רבי פנחס בן יאיר. מי זה היה? רצה לעבור, אי אפשר לעבור. אמר לו לשרו של הנהר, למלאך הממונה על הנהר. אמר לו, חלוק לי ממך, אני צריך לעבור, תן לי לעבור. המלאך לא רצה. אמר לו, אני עושה רצון השם, שאמר לי לזרום. אתה עושה את רצון השם, מצווה, אתה מקיים מצוות פדיון שבויים, בסדר, אין בעיה, אבל אני גם כן עושה רצון השם. אמר לו, פנחס בן יאיר, חלוק לי ממך, אבל לא גוזרני עליך שיתייבשו ממך. אני לא עושה איתך מסע ומתן. או שאתה חולק ממך, או שאני אגזור בגזרת התורה שתייבשו המים שלך, ושלום על ישראל. נבהל המלאך, חלק את המים, עבר רבי שמעון, וגם אלה שליוו אותו, גם הם עברו יחד איתו. גמרא מסכת החולין כמדומני דף זין. פנחס בן יאיר. גוזר על מלאך, הנהר חוצה את עצמו לשניים, והוא עובר. זה היה חמיב של רבי שמעון. אבי אשתו. אז רבי שמעון בר יוחאי, כשחזה נפגש עם רבי פנחס, רבי פנחס בן רבת ראה את רבי שמעון, איזה עושר, איזה זכות היה לראות אותו, עם כל האורות הגדולים. שם זכה רבי שמעון לגלות את הסודות הגדולים של הזוהר הקדוש. ולאחר מכן, רבי שמעון בר יוחאי, הקים חבריה מיוחדת, קבוצה של גדולי החכמים, גדולי התנאים, שהם למדו איתו את התורה בפנימי יהודה, את תורת הסוד, מה שאנחנו קוראים היום הזוהר הקדוש. ושם למדו וקיבלו ממנו סודות עצומים בפנימיות התורה. בין התלמידים שלו היה רבי חייא, היה רבי אבא, כמובן הבן שלו, רבי אלעזר, רבי יצחק מהזוהר. היו גדולי עולם שהיו סביבו של רבי שמעון בר יוחאי. לא כל אחד זכה להיות תלמיד שלו, אבל הייתה חבורה מצומצמת שזכו לקבל ממנו תורה. מרבי שמעון. רבי שמעון, הגמרא במספרת עליו, שהתפרסם שמו מחמת קדושתו הגדולה, כבעל ניסים ומופתים. מלומד בניסים, כך הגמרא קוראת לו. הגמרא במסכת הערכים, לא, מעילה. הגמרא במסכת המעילה, דף י"ז שם, מעילה דף י"ז, אומרת שרבי שמעון בר יוחאי נקרא מלומד בניסים. ולמה היה מלומד בניסים? איפה ראינו דוגמאות למשל שהיה מלומד בניסים? אומרת הגמרא במסכת המעילה, תעיינו שמה, מעילה דף י"ז. הקיסר הרומאי גזר על עם ישראל שלוש גזרות: שלא יעשו ברית מילה, שלא ישמרו שבת, והדבר השלישי, שנשים לא ילכו למקווה טהרה, שלא ישמרו על טהרה, טהרת המשפחה. ומי שתטבול, ומי שימול את בנו, ומי שישמור שבת, אחת דינו למיטה. והגזרה הייתה תקיפה מאוד, וסבלו מאוד מאוד עם ישראל מהגזרה הזו. והיו הרבה שהיו מוכנים למות ולמול את הבן, למות ולשמור על טהרת המשפחה, למות ולא לחלל שבת. היה שם אחד החכמים היהודים, שהיה חכם מאוד, שהגיע לקיסר והתחפש בדמות של חכם פילוסופי יווני. ותלו מודעות שם ברומא, שהגיע לפה מלומד גדול ביותר, שהוא מוכן לתת הרצאה באוניברסיטה שלהם, כן? ויתן להם חוכמות גדולות. כולם ככה שמעו אותו, נתן להם הרצאה גדולה, הוא היה חכם מאוד גדול, ועכשיו זה היה בתחפושת, הוא נראה כמו רומאי שלהם. ושומעו הגיע עד הקיסר. הקיסר קורא לו, אומר, שמעתי עליך שאתה חכם גדול, אני רוצה להתייעץ איתך. אמר לו, מה כבודו רוצה להתייעץ איתי? אומר, היהודים שנמצאים כאן במדינתי, אני גזרתי עליהם גזרות, ומשום מה, הם לא מוכנים לבטל מעליהם את המצוות שלהם, הם מוכנים למות. אמר לו, תן לי דוגמה כבודו, איזה גזרה גזרת עליהם? אומר, גזרתי עליהם שלא ישמרו שבת. והם שומרים שבת, לא מוכנים. אמר לו, כבודו, זה לא בחוכמה הגזרה הזו.
הגזרה שגזרת היא גזרה שאין לה משמעות וחבל, שגזרת אותה. אמר לו, מדוע? אמר, תשמע, יהודים, מה המנהג שלהם? כל השבוע עובדים קשה. מראשון עד שישי. בשישי מקבלים משכורת, שבועית. לוקחים את המשכורת, הולכים לשוק, קונים דגים, קונים בשר, קונים, עושים חמין, ועושים סעודה שלישית, ועושים סעודה רביעית מלווה מלכה, מחסלים את כל השבועית שלהם, נגמר הכסף. שבוע הבא, עוד הפעם אוספים, ועוד הפעם מגיע שבת, גומרים את הכסף. נשארים בלי כסף, אוכלים טוב, אבל לא נשאר להם כסף. מה אתה אמרת? שלא ישמרו שבת. אז אם יחסיכו אותם שבועית, ועוד שבועית, ועוד שבועית, יפתחו להם בנק תפחות, והכל יהיה מסודר. הפכת אותם לעשירים, לגבירים גדולים, כי הם לא מוציאים את הכסף. אמר לו, באמת אתה צודק, לא חשבתי על זה. זה, אתה חכם אתה. הוציא צו, מי שלא ישמור שבת, אחת דינו למיטה. כולם צריכים לשמור שבת. אוי ובוי. אמר לו, אם ככה, תגידי, מה עם הגזרה השנייה? אמר לו, מה גזרת? גזרתי שנשים לא ישמרו טהרת המשפחה ולא יטבילו במקווה טהרה. אמרו לו, גם זה כבודו, זה טעות. אמרו, למה? אצל היהודים יש הלכות של פרישה. יש ימים שהיא רואה בהם אסורה לבעלה. אחר מכן שבעה נקיים. ורק אחר כך היא מותרת לבעלה. אז פרק זמן קצר בחודש היא מותרת. חצי חודש היא אסורה. מה אתה אמרת? כל החודש מותרת. אם כל החודש מותרת, ובני ישראל פרו והרבו וישרצו ויעצמו בימוד מאוד. טוב, כנראה הקסר הזה לא הבין ברפואה קצת, שזה לא בדיוק קרה, אבל אמר לו, מה הבעיה? אתה התרת להם את האישה שלהם, אין להם זמן אסור, זמן מותר, אז ממילא עם ישראל התרבו. אמר לו, הקסר, באמת, באמת אתה חכם. הוציא צו, מי שלא ישמור טהרת המשפחה, אחת דינו למיטה. אמר לו, ומה הגזרה השלישית? אמר לו, והגזרה השלישית הייתה ש... ברית מילה. אמר לו, כבודו, גם זה טעות. כל ילד יהודי נולד עם פרופיל 100. עושים לו ברית מילה, הפרופיל שלו יורד ל-97. מה עשית עכשיו? אמרת, לא, לא יעשו ברית מילה. אז כל בחור יהודי שיגדל, יהיה כארז בלבנון. כי לא גמרנו, אין. לא מורידים לו פרופיל, פרופיל 100. אז מה העניין שלך לחזק אותם? אמר לו, תשמע, אתה באמת, מעכשיו אני ממנה אותך ליועץ האישי שלי. ביטל את הגזרה של ברית המילה. כך התבטלו הגזרות. לימים, אומרת הגמרא שם במסכת המעילה, נודע שהוא, היועץ הזה יהודי, הוא ברח. גילו לו את זה בזמן והוא ברח, והקיסר החזיר את שלושת הגזרות. אמרו חכמי ישראל, מי יפתור לנו את הבעיה פה? בחוכמה ובתבונה כבר ניסו וזה לא עזר. אמרו רק אחד שהוא מלומד בניסים, רבי שמעון בר יוחאי. הלכו לרבי שמעון, אמרו לכבודו, תלך למלך, לקיסר הרומאי, תבטא את הגזרה. טוב, מה יעשה רבי שמעון? צריך ללכת. הלך לנמל, בא לעלות לאונייה שמפליגה לאיטליה, לרומא. מה הוא רואה על התורן? בן תמליון. זה אחד השדים המפורסמים. שד. אומר לו, שלום כבודו, מה נשמע רבי שמעון? אומר לו, מה אתה עושה פה? ושלחו אותי משמיים, לעזור לך במשימה שלך ברומא. מה, שלחו אותך? איך זה יכול להיות? כתוב אצל הגר, נאמר אצלה, ויאמר לה מלאך שלוש פעמים, מכאן ששלושה מלאכים נגלו לה. ולמה אני שלחו לי בן תמליון שד? הוא כמעט נפגע, רצה ללכת. אמר לו, לא, טוב, ובאת, תישאר. מה ההצעה שלך? אמר לו, תראה, קיסר רומא יש לו בת אחת. יורש את העצר. אני אלך לרומא, אדבק בה, אשגיע אותה, ולא אצא ממנה עד שתגיע ותגיד לי לצאת. ואז אתה תוציא אותי רק בתנאי שיבטלו את הגזרות. אמר לו, סע, חיים טובים ולשלום. באמת הגיע השד הזה, הגיע לבת המלך, נכנס בה, דיבוק, שיגיע אותה, התחילה להשתולל, קשרו אותה בחבלים. הביאו לה כל מיני רופאים, כל מיני פסיכולוגים, כל מיני פסיכיאטרים, כל מיני מחשפים, כל מיני חרטומים, שום דבר לא עזר. אמר להם שם איזה אחד, זה רק יהודי יכולים לפתור את הבעיה. זה דיבוק מסוים פה, זה רוח נכנסה בה, ומי שיכול לעזור זה רק היהודים, הם יודעים להוציא את הדברים האלה. יש איזה יהודי ברומא? איפה יהודים? אין ברומא. אמרו שזה זקן אחד הגיע עכשיו בשערי רומא, זה היה רבי שמעון. תקראו לו שיבוא. הגיע רבי שמעון.
אמר לו הקיסר, הבת שלי לא מרגישה טוב. תטפל בה. אם אתה מרפא אותה, אני מכניס אותך לבית גנזי, ומה שתמצא שם, תיקח. אין בעיה. פינו את כל החדר, נכנס רבי שמעון, רואה שם את בן תמליון, אומר לי, יאללה, אתה יכול לצאת, משוחרר. בן תמליון יצא, התנפצו הזכוכיות, ובת המלך שם התעוררה, מה קורה איתי? אמר לה, תמתיני, נכנס אביה, הנה הבת שלך. הקיסר היה שמח, אמר לו, בבקשה, הנה בית גנזי, תיקח מה שאתה רוצה. נכנס כסף, זהב, אבנים טובות, מרגליות, הכל, אבל רבי שמעון לא צריך. חיפש מגילה, פתח את המגילה, שלוש גזרות על ישראל. מילה, שבת, טהרת המשפחה. אמר, את זה אני רוצה. התבטלו הגזרות. זה רבי שמעון בר יוחאי, המלומד בניסים. כמה גזרות ביטל מעם ישראל. כמה פיטרין משתכחן ברכיעה ביום הדין בגינת דנח רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי הוא היה השיא השלמות שידע ללמוד את התורה בכל המובנים שלה. הן בנגלה שבה והן בנסתר שבה. הן בנגלה והן בנסתר. אני אסיים את הדברים הנפלאים האלה ברבי שמעון בסיומת של הפטירה שלו. בשעה שנפטר רבי שמעון, אז הוא קרא לתלמידים שלו ואמר להם, אני רוצה לגלות לכם סודות גדולים, מה שלא יכולתי לגלות לכם כל הזמן, אני רוצה לגלות לכם עכשיו. וזה היה האידרה. האידרה זה היה זמן של כל התיקונים הגדולים שרבי שמעון גילה ולימד לחברה הקדישה. תן כמה הקדמות. רבי שמעון לפני פטירתו, הוא קרא לתלמידים שלו ואמר להם, כפי שאמרתי, סודות גדולים. ואז לא כל אחד היה מבין את דבריו של רבי שמעון. היו תפקידים. רבי שמעון היה מלמד את התורה. היה אומר, אבל בקיצור, מי היה מפרש את דבריו של רבי שמעון? מי היה חוזר על דבריו של רבי שמעון? רבי אלעזר בנו. רבי אלעזר בנו הוא היה זה שהיה מפרש את דבריו. מי היה כותב את תורתו של רבי שמעון? היה לו תלמיד סופר שלו, קראו לו רבי אבא. רבי אבא הוא היה הסופר שכותב את תורתו של רבי שמעון. ורבי שמעון היה, כפי שאמרתי לכם, לפני פטירתו. תלמידיו היו סובבים את מיטתו ושומעים ממנו סתרי תורה. ורבי שמעון בדיוק אחז, תוך כדי שהוא מדבר, אחז בפסוק. הפסוק שהוא אחז בו, כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי אבא, רבי אבא התלמיד שכותב, כן, הוא מספר, לסיים בוצינה קדישה לממר חיים עד השתקחו מילוי. כלומר, לא סיים בוצינה קדישה זה רבי שמעון בר יוחאי, שהוא נקרא מנורה תאורה, בוצינה קדישה, המנורה התאורה הקדושה. ככה הזוהר מכנה את רבי שמעון. אז הוא אומר, לא סיים בוצינה קדישה, המנורה התאורה רבי שמעון, לממר חיים, איך שאומר, חיים הוא לא הספיק לומר עד העולם, עד השתקחו מילוי, הפסיק לדבר. וענה כתב, נעשה וענה למכתב תפה, אני הייתי כותב, וחשבתי שאני עומד לכתוב עוד דברי תורה שרבי שמעון יאמר, אבל לא שמעתי יותר, ולא שמענה, ולה זה כפנה רשעה, דין הורה וסגה. ולא הרמתי את הראש לראות מה קורה עם רבי שמעון, כי היה אור גדול סביב מיטתו של רבי שמעון. אור עצום, שאי אפשר היה להביט על מיטתו של רבי שמעון. ולא הווה יכין לה להסתכל לה, ולא הייתי יכול להביט, כי האור הגדול הזה גרם לי שאי אפשר להביט על מיטתו של רבי שמעון. עד אחי הזדעזנה, בינתיים נחרטתי, שמענה קלה דקרי ואמר, אורך ימים ושנות חיים. הוא אומר, שמעתי בת קול שאומרת, אורך ימים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך. פסוק במשלי ג' שמענה קלה אחרה, שמעתי קול נוסף. חיים שאל ממך, נתת לו אורך ימים עולם ועד. זה פסוק בתהילים. שמע קולות שמדברים על חיים חיים. גם רבי שמעון סיים במילה חיים. צדיקים במיטתם קרויים חיים.
כל ההוא יומה להפסיק אשה מן ביתה. מספר רבי אבא, כל אותו היום, האש לא פסקה. כי המיטה של רבי שמעון הייתה כולה אור מסביב ואש מסביב. ואי אפשר היה להתקרב אליו. ולא הווה מן דמטה לגבי, דלה יחילו. לא היה מי שיכול להתקרב אליו, לבוא לראות מה קורה איתו. למה? דין הורה ואש אבא בסוכרנה. האור והאש היו סביבו. כל ההוא יומה, נפיל נעל הרעה וגאינה. כל אותו היום נפלנו על הארץ וגאינו בבחייה. היינו צועקים ומתחננים לשם. על מה הם בכו? שהם לא יודעים מה קורה לרבי שמעון. לכן הם בכו וצעקו לשם, שהשם מרחם עליהם שיגלה מה קרה לרבי שלהם, מה קרה לרבי שמעון. למה הוא הפסיק לדבר? כי הם לא יודעים מה קורה לו, אי אפשר להביט. תפילתם התקבלה. ואז מה קרה? בתר דאזיל אישה, האש פסקה, האור התמעט, ואז יכלו להביט ולראות. חמינה לבוצינה קדישה, קודש הקודשים, ראינו למנורה התאורה, קודש קודשים, דיסטלק מן אלמה, שהוא נפטר מן העולם, נסתלק מן העולם. ואיך הוא היה נראה? התעטף, רבי שמעון היה מעוטף בתליתו, שכיב על ימינה, שוכב על צד ימינו, ואנפוי חייכין. הפנים שלו מחויכות. הגמרא אומרת שאם אדם, גמרא במסכת הכתובות, דף קוף ג' עמוד ב', כן? דווקא, אומרת, אם אדם מת מתוך שחוק, סימן יפה לו. אם המיטה שכשאחרי פטירתו יש הבעת שחוק על פניו, סימן יפה הוא לו. אבל אם הוא הפנים שהם לא נראות מתוך שחוק, אלא מעוותות מרוב צער וכאב, סימן שפטירתו הייתה קשה. אנפוי חייכין, פניו של רבי שמעון היו מחויכות, זיו של נחת רוח. מה זה מראה? שהייתה מיטתו מיטת נשיקה, מתוך דבקות בשכינה. בשעת פטירתו של אדם יש לו גילוי שכינה, ונשמתו של צדיק נדבקת באור הגדול האין סוף, וככה הצדיק נפטר לבית עולמו. אנפוי חייכין. באו חבריה למפקה, רצו להספיד את רבי שמעון, כל החבריה. כמו שכתוב, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אבל, ולא יכילו למללה, לא יכלו לדבר. אי אפשר, מילים לא יוצאות. רוצים לדבר, רוצים להספיד את רבי שמעון. מילים לא יוצאות מהפה. נחנקים, אין מילים שיוצאות מהפה. שרו חבריה בכייה. מה עשו החברים? מה שנשאר רק לבכות. התחילו רק לבכות ולבכות, זה מה שהם מסוגלים לעשות. היחידי שהם מסוגל לקום ולנסות לדבר, זה רבי אלעזר ברי. אבל, אומר הזוהר, רבי אלעזר ברי נפיל תלת זמנים ולהכין למפתח פומה. ניסה שלוש פעמים לעמוד ולהספיד, והיה נופל, ולא היה מסוגל לדבר. אבל, לבטר, פתח ואמר, אבא, אבא, תלת הבו, חד התחזרו. השתה, תינות חיבתה, ציפורן תסין משתקען בנוקבן דימה רבה, וחבריה כולהו שתיה דמה. יש פה, פה זה כבר סתרי תורה, מה שכתוב כאן, אבל יש בזה כמה פרשנויות. אני אקח איזה נתיב אחד לבאר את זאת, שנבין. מה הספיד רבי אלעזר? הוא אמר, אבא, אבא, תלת הבו, חד התחזרו. מי זה תלת הבו, חד התחזרו? אותו שלושה נכנסו לפרדס, אחד נכנס בשלום ויצא בשלום, מי זה היה? רבי עקיבא. רבי עקיבא היה מורו ורבו של רבי שמעון. אבל אני לא לוקח את הנתיב הזה בפירוש, אני לא לוקח נתיב אחר. שלושה היו, סבא, אבא ואני. היה רבי פנחס בן העיר, היה רבי שמעון בר יוחאי, ואני זכיתי להיות הבן השלישי שממשיך. הקדמה שנייה, מה זה חיות הקודש? חיבת חיות הקודש, אלה המלאכים. מה זה ציפורן, ציפורים? אלה הנשמות של הצדיקים. אז הזוהר קורא לנשמות של הצדיקים ציפורן, למלאכים חיות, וחיות והמלאכים, כן? ככה זה שמם. נוקבה דימה רבה, הים הגדול, כן? זה גן עדן העליון.
גן עדן העליון. הקדמה אחרונה, לפני שנלמד את הקטע הזה, כשרוצים לתאר דבר שהוא זך וברור ונקי, למה זה דומה? למים. מים הם זקים, צלולים, וכשרוצים לדבר על משהו אחור, משהו ההפך מחסד, זה דם. דם זה אחור ודם זה דין. מים זה צח, זך וטהור. ועכשיו לפי זה בואו נבין. אבא אבא, תלת אבו, היה רבי פנחס בן יאיר סבא, היה רבי שמעון בר יוחאי, והייתי אני. אחד התחזרו, רק אחד נשאר. רבי פנחס נפטר, אז אמרנו, נשאר לנו אבא, רבי שמעון בר יוחאי. כשהיה רבי שמעון מלמד תורה וסתרי תורה, היו באים מלאכים לשמוע את התורה שלו. הנשמות של הצדיקים מגן עדן היו באים לשמוע את תורתו של רבי שמעון. עכשיו שנפטר רבי שמעון, מה קרה? זהו, נשאר רק אחד, רק אני. רוצה לומר רבי לעזר, שכבר אני כבר, התורה שלי, זו לא תורה כמו של רבי שמעון אבא, ולא כמו רבי פנחס בן יאיר. מה שאני יכול ללמד זה לא הזקות והצלילות כמו של התורה של רבי שמעון, אלא הוא המשיל את זה כביכול לדם, שזה אחור ולא ברור ולא צח וזך כמו תורתו של רבי שמעון. ולכן הוא אומר, השתה תינות חיבתה. כלומר, עכשיו שרבי שמעון נפטר ורבי פנחס נפטרו, רק אני נשארתי, המלאכים הלכו למקומם, אין להם מה לבוא כבר. וציפורן, הנשמות של הצדיקים, תסין ומשתקעה בנקבת ימר הבא, הם יחזרו בחזרה לגן עדן העליון. וחבריה כולו, התלמידי חכמים כולם, מה ילמדו? היו דברים כמו דם, שתיין דמה, ולא מים חיים כמו ששתו מפיו של רבי שמעון. כלומר, על ההפסד של הדור, כך דיבר רבי לעזר, מה הדור הפסיד בפטירתו של רבי שמעון. אחרי גמר ההספד, קם רבי חייא על רגלוי ואמר, עד השתה בוצינה קדישה מסתכל עלינו. עד עכשיו המאור הקדוש היה מסתכל עלינו, משגיח עלינו, מכוון אותנו, שנלך באורחות חיים. אבל השתה לבו עידן אלא להשתדלה בעיקרי. עכשיו זה לא הזמן להספיד, זה לא הזמן לדבר, זה זמן לטפל בכבודו וללוות את רבי שמעון למקום מנוחתו. מי טיפל במיטתו? קם רבי אלעזר ורבי אבא נטלולה בתקרה דסיקלה. כלומר, לקחו מין תושבת כזאת שאפשר לשים עליו את רבי שמעון, דבר שעשוי מקליפות של עצים, כן? תקרה דסיקלה. ושמו עליו את רבי שמעון. מן חמה אל בובי ידי חבריה. היו כמה באו, כל כך הרבה באו אל בובי ידי חבריה ללוות את רבי שמעון. כמה ציבור עצום של תלמידי חכמים באו ללוות אותו. וכל ביתה אהבה סליק רכין. כל הבית כולו היה מעלה ריחות מגן עדן. סליק קובה בפוריה. העלו אותו ממיטתו כדי לא לאכול למקום מנוחתו, כן? וכפי שאמרנו, לא ישתה משבה אלא רבי לעזר ורבי אבא. מי שטיפל במיטתו זה רק שני התלמידים הללו, זה רק בנו רבי לעזר ורבי אבא. עתו תריקין ומראה תריסין דקפת ציפורי ותרדה בהו. ואבו בני מרוניה צפחין בקטירין תחשיבות ולית כבר דמן. היה מצב כזה, שרבי שמעון, איפה היה גר הבית שלו? בציפורי. ואיפה היה מלמד תורה? במרוניה. עכשיו השאלה הייתה, איפה יקברו את רבי שמעון? בני ציפורי רצו שרבי שמעון יקבר בציפורי. בני מרוניה רצו שרבי שמעון יקבר במרוניה. זה אמר, המקום איכן שהוא גר, זה העיקר. אלה טענו, המקום איפה שהוא לימד, וישיבתו הייתה, שם זה עיקר. אז מה קרה? עתו תריקין מערי תריסין, אלה גיבורים, אנשים בעלי מלחמה, אנשים תקיפים, מדכפר ציפורי, ורצו לקחת בחוזקה את רבי שמעון, לקבור אותו אצלם. אבל, והבו בני מרוניה, צועקים בקטירין, באגודה אחת, צועקים על בני ציפורי, שלא יקחו את רבי שמעון, הם חששו שיקחו את רבי שמעון ויקברו אותו בציפורי ולא במרון. היה ויכוח גדול, מה קרה? נעשה נס. בתר דנפק פוריה, ברגע שיצאה מיטתו של רבי שמעון, הקדוש ברוך הוא עשה נס גדול, והווה סליק באווירה, עלתה המיטה באוויר. ואשה אבל להתקמה, ועמוד אש
היה לו הד לפני מיטתו של רבי שמעון. וראו את המיטה הזאת הולכת לבד לחפש את מקום הקבורה. פסקו הוויכוחים. לא היה כבר ויכוח, רואים את המיטה הולכת לבד, העמוד אש לפניה, והמיטה הולכת לבד. לאן היא הלכה? למערה במירון. המערה במירון, איכן היא נמצאת? בדיוק באמצע. נקודת האמצע בין כפר מירוניה לבין ציפורי. עשו מה שנקרא פשרה. עשו פשרה בין בני ציפורי לבני כפר מירוניה, ורבי שמעון קבור בדיוק בנקודת האמצע, שזה המערה איכן שקבור רבי שמעון. שמעו קלה, עולו ועטו והתכנשו להילולת רבי שמעון. יכנסו ובואו והתקבצו לשמחת רבי שמעון, שעולה בחדווה אל אביו שבשמיים. צדיקים שנפטרים מן העולם עליהם נאמן, ותשחק ליום אחרון. אדם צדיק, ביום פטירתו רק מאושר. לאן נשמתו הולכת? להתעדן בעידון הגדול ביותר, שזו המטרה והתכלית של הבריאה. להנות מזיו השכינה. אך אשריו רבי שמעון בר יוחאי. כל תורתו, כל מה שלמד, כל מסירות נפשו, כל קדושתו. הנה, הגיע הזמן. לכן אומרים, הנשמה של צדיק מגיעה בשמחה ובחדווה לשמי שמיים. כדעה למעלת. שמעו קלה במערת. זה האיש, מרעיש הארץ, מרגיז ממלכות. איזה כוח יש לרבי שמעון, שהוא יודע לבטל גזרות, לבטל כתרוגים על עם ישראל. כמה פיטרים ברכעם משתכחים ביום הדין בגינך דנה רבי שמעון בר יוחאי. כמה כתרוגים על עם ישראל מתבטלים בזכותו של רבי שמעון ביום זה שנשמתו עולה לשמיים. דמרה משתבח בכל יומה. זה רבי שמעון בר יוחאי שהקדוש ברוך הוא כן משתבח בו בכל יום. זכאה חולקה לאלה ותתה, כן, אשרי חלקו בגן עדן העליון וגן עדן התחתון. כמה גניזין אילאין מסתמרן לה, כמה אוצרות עליונים שמורים לו לרבי שמעון בר יוחאי. עלי התמר ואתה לך לקץ ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימים. זכותו של רבי שמעון בר יוחאי תגן בעדנו ובעדכם ועד כלל ישראל ועל כל השומעים אותנו, שבעזרת השם נזכה שבזכותו של הצדיק רבי שמעון בר יוחאי התנא קדישא הזה, שעליו נאמר כמה פיטרין משתכחן ביום הדין בגינת דנך רבי שמעון בר יוחאי, שהתבטלו כל הגזרות מעל עם ישראל, שנזכה לרפואה שלמה, לבריאות איתנה, לבשורות טובות, שנפסיק לשמוע כל מיני גזרות קשות בר מינן. איזה דברים קשים קרו השבוע, מה שמענו, כל מיני דברים, נערים, נערות, צעירות, שככה על הנשמות שלהם ככה עלו בטרם עת, בטרם זמן לשמי שמיים. גזרות קשות על עם ישראל, צריכים הרבה הרבה לעורר חמי שמיים, שיתבטלו הגזרות מעלינו, מעל כל בית ישראל, ולא ישמע שוב שוד ושבר בגבולנו. ובעזרת השם שנזכה לגאולה שלמה, תחיית המתים, ונתבשר בבשורת הישועה הגדולה בביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן.